בסרטון הזה נדבר על כלל אופיטל. אני אכתוב כאן את הכלל בקצרה. לים של fx חלקי gx, x שואף ל-a, שווה ללים של f תג x חלקי g תג x, כאשר לים של fx שווה ללים של gx שווה לפלוס מינוס אינסוף, או לים של fx שווה ללים של gx שווה ל-0, x שואף ל-a, x שואף ל-a. כעת אני רוצה להזכיר טריק. כאשר יש 0 כפול אינסוף, אנחנו מחפשים את הגבול, אנחנו נעביר את זה ל-0 חלקי 0 או אינסוף חלקי אינסוף. אנחנו נראה את זה בתרגיל. בנוסף אני רוצה להזכיר כמה חוקי נגזרות שנשתמש בהם בסרטון הזה. החוק הראשון, בסיסי, fx שווה ל-x בחזקת n, f תג של x שווה ל-n כפול x בחזקת n מינוס 1. כלל השני, fx שווה ל-e בחזקת fx, f תג של x שווה ל-e ב-fx כפול f תג של x. כלל שלישי, כאשר יש מכפלה, אם y שווה ל-fx כפול gx, אז y תג שווה f תג של x כפול gx ועוד fx כפול g תג x. כשאני למדתי את זה, אמרו לנו בעצם לזכור את זה ככה. כאשר יש כפולה של פונקציות ואנחנו רוצים למצוא את הנגזרת, אנחנו עושים נגזרת, שזה כאן נגזרת כפול נשארת, ועוד נשארת כפול נגזרת. זה סתם קל לזיכרון, אני אשתמש בזה בסרטונים, אתם לא חייבים לזכור את זה ככה. החוק הרביעי, אם fx שווה לסינוס x, f תג של x שווה קוסינוס x, אם fx שווה לקוסינוס x, f תג של x שווה למינוס סינוס x. כעת אני ממש ממליצה לעצור, לכתוב את הכלל, לכתוב את החוקים, כיוון שאני אשתמש בהם בסרטון הזה עם המספרים שרשמתי כאן. תרגיל ראשון, לים x שואף לאינסוף של x בשלישית כפול e בחזקת מינוס x בשנייה. אפשר לראות ש-x בשלישית שואף לאינסוף, e במינוס x בשנייה שואף ל-0, ולכן יש כאן אינסוף כפול 0. נשתמש בטריק. וזה שווה ללים של x שואף לאינסוף של x בשלישית חלקי e ב-x בשנייה. כעת אם נציב אפשר לראות שיש לנו אינסוף חלקי אינסוף, ואפשר להשתמש במשפט לופיטל. בכלל לופיטל נשתמש כאן. כדי לגזור את המונה,
נשתמש במשפט הראשון שאמרנו, ולמכנה נשתמש במשפט השני. זה יוצא לים x שואף לאינסוף של 3x בשנייה, לחלק ל-e בחזקת x בשנייה כפול 2x. כעת אפשר לראות שאפשר להוציא את המקדם, לים של x שואף לאינסוף של 1.5 כפול 1 חלקי e ב-x בשנייה, סליחה, כאן נשאר x, בעצם 3 חלקי 2 זה 1.5, x בשנייה חלקי x מצטמצם x1 ולכן נשאר x. כעת שוב יש לנו מקרה של אינסוף חלקי אינסוף, ולכן נשתמש בלופיטל. זה שווה ללים של x שואף לאינסוף, 1.5 כפול 1 חלקי אותו דבר כמו קודם, e ב-x בשנייה כפול 2x, וזה שווה ל-0. נעשה תרגיל נוסף. לים x שואף ל-0 של e בחזקת x פחות 1 פחות x, לחלק ל-x סינוס x. אפשר לראות שכאשר מציבים זה יוצא 0 חלקי 0, ולכן נשתמש בלופיטל. את המונה בעצם נגזור על ידי כלל 1 ו-2, זה הצורה המפושטת של כלל 1 ו-2. במכנה נשתמש בכלל 3 של כפל פונקציות וגם בכלל 4 של סינוס. אז זה שווה לים x שואף ל-0 של e ב-x פחות 1 לחלק, אמרנו נגזרת של הראשון, אז זה 1 כפול נשארת, זה סינוס x, ועוד נשארת שזה x כפול נגזרת, שזה קוסינוס x. כעת אם מציבים, אפשר לראות שוב שהגענו ל-0 חלקי 0, ולכן נשתמש בלופיטל שוב. זה שווה ללים x שואף ל-0 של e ב-x, כאן השתמשנו שוב בכלל של e, זה היה כלל 2, כאן נשתמש בכלל 4 של סינוס, כאן בכלל 5 של קוסינוס, ועבור הכפל נשתמש בכלל 3. אז הגענו ל-e ב-x, הנגזרת של סינוס x זה קוסינוס x, ועוד כעת יש כפל, נעשה נגזרת של הראשון שזה נגזרת של x שווה 1 כפול השני שזה קוסינוס x, זה בעצם, סליחה, נגזרת כפול נשארת, אז זה 1 כפול קוסינוס x, ועוד נשארת שזה x כפול נגזרת שזה מינוס סינוס x, ולכן אני פשוט אשנה כאן למינוס. כעת אם נציב אפשר לראות שהמונה יהיה שווה ל1, המכנה יהיה שווה ל1 ועוד 1 פחות 0, וזה שווה לחצי.